הזה מתחיל כאן. שלום למצלמה. אהלן חבר'ה, טיסה נעימה. לא תמיד מסומן, השביל הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם מחר, חותך באוויר. המסע שלנו מתחיל כאן, אחרי כל ההכנות בארץ. פולין 2001. הולך אני כעת במשעול ההווה, כילד ההולך לו לאיבוד, כפות ידיים מושטות מבקשות את העזרה להמשיך. אנחנו באים לבית העלמין הזה כדי באמת לנסות קצת להכיר את הקהילה היהודית ותפארתה לפני המלחמה. באנו ללמוד, לראות ולנסות להבין, ומבטיחים אנו לספר, לשתף את כל האחרים ולשמר את זיכרון השואה בכל דרך אפשרית. אנו נשבעים למיליוני אחינו המומתים לזכור ולהנחיל את הזיכרון לדורות הבאים, לעשות הכל כדי שזכרם לא יאבד. במקום זה, בבית העלמין בברשה, אנו פותחים את מסע של משלחת עירונית ב' לפולין, לזכרם שאלו שבמותם ציוו לנו את החיים. אהלן, מה קורה? מה כפרה? הכל טוב? הכל טוב, מצלמה מה נשמע ככה? הכל טוב? בכל דממה שותקים העצים ממקום מושבם, שותק התחב המזדחל אט אט למרגלותיהם, שותקים הרוח, העשבים, הציפורים, שותקת האדמה מכילה את זעקותיהם, את הלך הרגליים המובלות למקום, ממנו אין חוזרים. בירתי קודשין שמעתי דממה, תפילת אל מלא רחמים.
בשירת התקווה המשלחת מתבקשת לנו. פתי מזרח קדימה, חי לציון צופיה. עוד לא עבדה תקוותנו, התקווה בשנות 2000, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון ירושלים. זו הפעם האחרונה שאנו שומעים את שירת התקווה על אדמת פולין. שרו חזק ומעלים. להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון ירושלים. בואי אמא, בואי שבי איתי מעט, בואי אמא, בואי אמא, בואי שבי איתי מעט. בעצים מכה הרוח וידייך כה חמות, אל תלכי, ספרי לי אמא, איך באים החלומות, אל תלכי, ספרי לי אמא, איך באים החלומות. לא איני פוחד בחושך, ואיני רועד בכלל. בואי אמא, בואי אמא, שבי איתי עד שגדל. בואי אמא, בואי אמא, שבי איתי עד שגדל.